אתם יודעים, בן אדם בא שחט פרה, שוקלת 700 קילו. אתם יודעים כמה כסף זה? בוא נגיד, נגזים ונאמר 25,000 שקל. אני מגזים למטה, בטח זה עולה הרבה יותר. שחט אותה. בא לרב, כבוד הרב, תבדוק לי את הריאות בבקשה, תסתכל. יש פנצ'ר בפנימית או אין פנצ'ר? מנפחים, שמים בתוך דלי עם מים. ורואים זה מבעבע או לא. יש גם סריחות. שאף על פי שזה לא מבעבע, אם יש סריחה שאנשים לא מבינים מה זה בשר חלק. מה זה חלק? נגעתי בו, הם חוספס. עבדו עליי. בשר חלק, בראשון דבר, רבותיי, שהריאות נקיות. יש דבר שנקרא סריחה. מה זה סריחה? אם נכנס לבהמה, היא אכלה, פרות אוכלות, אתם יודעים מה זה מוכלות לפעמים מסמרים. נכנס למסמר, בתוך הריאה עשה חור. כשהיא נושמת, עכשיו טרפה, אתם יודעים, גמרא אומרת, טרפה לא חיה 12 חודש. זה טרפה. יש לה נקובת הוושת, נקובת הגורגרת, מי שלמד מסכת חולין יודע. אז ממילא, נהיה נחור בריאה. עכשיו, כשהיא נושמת, יוצא מהריאות ריר, יוצא ריר, יוצא ריר, יוצא ריר, ולאט לאט זה נהיה כמו מדבקה של פנצ'ר, נסגרה הריאה. האם סריחה כזאת, כשר או פסול, סריחה ניתנת בציפור, לא ניתנת, בקיצור, סיפורים, מלא דינים, אני לא עכשיו הולך ללמוד אתכם ללכות טרפות. אבל מה? חלק? אין סריחות בכלל. לדעת הרמה, כשר, יש כשר, יש סריחות מותרות, סריחות אסורות, אנחנו הספרדים, שיהיה לנו הכל טרף, שכל אחד ידע גם הלכה מפה. ספרדי שאוכל בשר כשר, הוא אוכל טרף. צריך חלק. חלק, בית יוסף, זהו זה. למה אם לא? אתה בצרות. אתה אוכל טרף. לדעת מרן השולחן ערוך, אתה אוכל טרף. אוקיי, עכשיו בא החכם הזה, זה בא לחכם. כבוד הרב, מסכן, הוא רועד. אתה יכול לבדוק לי את הריאות? לא מנפח, סם. משתתף בצערך ידידי, המקום ממלא חסרונך, זה טרף. אתם יודעים להגיד למישהו אחר טרף, זה קל. כשזה הפרה שלו, זה הפרה של הרב. זה כבר מתחיל להיות יותר מסובך. הוא שחט, והוא מסתכל, והיצר אומר לו, בוא, אתה רוצה להפסיד פה עכשיו 30,000 שקל? ואתה לא אומר לי? נראה לי זה טוב. זה נראה מצוין דווקא. לא, זה בסדר. ודובר אמת בלבבו, זאת אומרת, זה מי זה תלמיד חכם שמחזירים לו עבדה בתביעת עין? שהוא כזה בן אדם ישר, הרואה טרפה לעצמו. טרף. וואה. אתם מבינים, רבותיי, על מה מדובר, על איזה סוג אמת מדובר כאן?